בשאלה מספר 15, נדון חרוט שגובהו 4 סנטימטר, רדיוס בסיסו זה 2 סנטימטר, והוא חסום לי בתוך תיבה. נדון שהבסיס חסום בבסיס של התיבה. עכשיו, הבסיס של התיבה זה איזשהו מרובע, ואם הבסיס של החרוט, שזה מעגל, שהוא חסום בתוך המרובע הזה, כדי שמעגל יהיה חסום בתוך מרובע, כל אחת מהצלעות שלה מרובע חייבת לגעת במעגל. זה אומר שהמעגל שלנו הוא משהו כזה. בגלל שהוא משהו כזה, כל אחת מהצלעות חייבת של המרובע חייבת להשיק למעגל. אם הכל חייב להשיק, זה אומר שהבסיס שלנו חייב להיות ריבוע. אותו, כדי לחסום בעצם את המעגל בתוך הבסיס שהוא מרובע, אני חייב שהבסיס יהיה ריבוע. אם הרדיוס זה 2, אני אומר ש 2, 2, משך צלע של הריבוע היא בעצם 4. עכשיו הנפח של התיבה היא בעצם המכפלה של כל המקצועות. אז בבסיס יש לנו 4 ו-4, ו הגובה של החרוט, שזה המקצוע שחסר לי, זה הגובה של החרוט, שזה בעצם גם 4. ולכן הנפח שלנו יהיה שווה ל-64, תשובה 4. שוב פעם, כדי שמעגל יהיה חסום בתוך מרובע, אני חייב שכל אחת מהצלעות של המרובע תשיק למעגל. בגלל שהיא משיקה למעגל, הצורה שאני מקבל בעצם היא ריבוע.